ההלוואה שלגבי שמיטת כספים זה נשמט מכוח הפקעתא דמלכא. כלומר, החוב פוקח מכוח גזירת המלך, הקדוש ברוך הוא, ולא מכוח החלטתו של המלווה. אוטומטי נמחק החוב. משמעות הדבר היא שאף אם המלווה לא ויתר על כספו, אפילו שהוא לא ויתר על הכסף, והגיע הזמן שמיטת כספים, החוב נשמט והלווה אינו חייב להחזיר את הכסף. אם הוא רוצה לתת מתנה, הוא יכול, אבל הוא לא חייב, הכסף נשמט. אילו חובות נשמטים, איזה חובות? לא כל חוב נשמט בסוף שנת השמיטה. מהמילים ולא ייגש, לומדים שרק חוב העומד לנגישה, כלומר חוב שהמלווה רשאי לטובו מן הלווה בשעת סיום השמיטה, נשמט. זה רק דבר שחוב שאתה יכול לתבוע, חובות שמועד פירעונם נקבע לזמן מסוים אחרי השמיטה. חוץ מזה, אסור, כל החובות נשמטים. שכוח.